Ladies and gentlemen, great audience, this is David aka Destiny from Call of Duty 1 community, brought to you by Swifty. The next footage and the next record, you're about to witness the greatest creature of the human race, in the history of human race. This is not a joke, this is not a hoax, this is for real, boys. This is not for the freak of heart. Please note that any consequences from viewing and listening to this record is not on our responsibility. Please take it in your opinion. So without any other obstacles we have to encounter, let's go on to the next phase of this record. לא נכנסתי, נו, אתה תחשבו. אם אתה טבח, גם אתה לא יודע להיכנס לאור אלקטרוני, אתה יודע? מה אתה? יא בן זונה, תביא את האתר! אתה לא יודע מה האתר של הדואר האלקטרוני שלך? דומה, אתה בא לשגע אותי שי! אני אגיד לך, אתה... איך אני מתחבר? באיזה אתר נכנס? תגיד לי, אתה בחיים שלך לא נרשמת למשהו? למה אתה משחק אותה אל מפגר? באמא שלי, מה זה לא... אבל נכנסתי וואלה, נכון? אני חושב שהנה, דואר אלקטרוני, סיסמה... לא חוקי! מה לא חוקי? יא בן זונה! חולה סרטן! אלא, אתה לא יודע מה הולך. אלא, תמיד. דברו. הוא עושה לי, אני נכנס לדואר אלקטרוני, אני רושם סיסמה ואני עושה לא חוקי, הוא מתחיל לצרוח. כן. יש לי את זה על רקורד, אל תדאג. מה לא חוקי? איזה קרוע. עומר, ראית דניאל? מה, המקלדת שלי דפוקה? יא בת זונה כוסים שלך. שברתי את ה-F1, יא בן... עומר! שברתי את המקלדת בגלל האתר הזה! יא סבא שלך! יכול לספר! וואי אתה חייב להשמיע לי את זה טוויפטי, למה זה נרשם טוב ובאתר זה לא עושה לי לא טוב? למה? כי אמא שלו זונה או כי סבתא שלך זונה? אתה יכול להסביר לי? למה? דני, נראה לי לרגע אתה צריך ללכת להכין איזה סלט. איך תכין שקשוקה, נו? פתחתי את כל המים על המקלדת, יא בן זונה. הגוסימה שלך אני רטוב, יא בן זונה. מה אתה מתרחץ ליד המחשב? תראה, יוצא לי מים על המקלדת. יואו, קטוני דני. בואי. טוב, נראה לי שמעת את המקלדת, אני לא צוחק מקלדת, די, תלך תראה אני שם. עומר, נו, באמא שלך תגיד לי מה לעשות עכשיו, אני לא צוחק איתך עכשיו. אני אתנצל לך מאיפה אני יודע, מאיפה? הבאתי את זה לאלעד, תוך 2 שנתיים. אבל לא זה שאתה, מה? תורידו את ההקלטה, אני חייב לשמוע.